בשנת 48 נגרם עוול היסטורי עמוק נגד העם הערבי הפלסטיני. העם הערבי הפלסטיני 90% ממנו איבד את המולדת, את האדמות, את הבתים, את קרובי המשפחה. בשביל להגיע לפיוס היסטורי בין שני העמים, חייבים להכיר בעוול ההיסטורי הנורא הזה. צריך להבין שהאנשים לא שוכחים. אי אפשר לבנות את האזרחות המשותפת ללא הכרה. מה יקרה שהאנשים הללו יחזרו לכברי? האם זה יפגע במישהו? כך מתקנים עוול היסטורי. אני מבין שהדבר הזה לא ימומש תוך חודש-חודשיים. אנשים מבינים את זה, אבל האנשים אומרים זו זכות, ואנחנו לא מתכוונים לוותר עליה. אנחנו לא אנשים שדורשים לתקן עוול על ידי גרימת עוול לאחרים. נמצא את הדרך, אבל יש את הבסיס הנכון, והוא כן שיבת האנשים העקורים שברחו מיישוב פה ליישוב שכן. גם יש להם תעודת זהות ישראלית. אני לא מבין מה הסיבה ולמה אי אפשר שאנשים יבואו לפה ויבנו את היישוב שלהם. אתה יודע מה? מדינת ישראל משנת 48 עד עכשיו בנתה 700 חדשים, כולם ליהודים ואפס לערבים. אז שאנשים יבנו את היישוב שלהם פה, מה יקרה? זו זכות ולא צריך לוותר עליה. אין תוכנית ממשית של מה לעשות מחר, אבל יש את הזיכרון הקולקטיבי שהולך ומתעצם מדור אל דור, וזה הבסיס. בסופו של דבר, בשביל השייכות המשותפת, האזרחות המשותפת, המדינה חייבת להכיר ולמצוא את הדרך איך לתקן את העוול ההיסטורי הזה. כן, צריך לבנות תוכנית איך לבוא ולהגיד, אלה הם האדמות שלנו ואנחנו רוצים לבנות הבתים שלנו על האדמות שלנו.